מפרשת כי תישא, אנחנו מתוודעים כאן למשבר הגדול והקשה ביותר שקרה לאחר יציאת מצרים. 40 יום לאחר מתן תורה, חטא העגל. והחטא הזה היה מעשה כל כך קשה, עד שהקדוש ברוך הוא אמר למשה, ותהניך לי ויחר אפי בהם ואכלם, ואעשה אותך לגוי גדול. זאת אומרת, שהחטא הזה כל כך חמור שהוא מצדיק כיליון של עם ישראל. צורה הכי ברורה. לא רק הערב רב שעשו את העגל, גם עם ישראל שלא עשה, אבל שתק ולא מיכה. כל מי שיש בידו למחות בחטא ולא מוחה, שותף. כל מי שיש בידו למחות, אמרו חז"ל, ואינו מוחה, כאילו הוא שותף לעסק. גם עם ישראל. ואפילו שבט לוי, שבכלל לא היו קשרים לעניין, גם הם נענשו. רק משה, הוא לא היה בכלל שם, הוא היה בשמיים, הוא לא היה בקטגוריה אפילו של יכול למחות, לא בעסק מה שנקרא, הוא היחיד שיכול לשרוד. רק לאחר שמשה רבינו התפלל, הקדוש ברוך הוא נאתר לסלוח, ואחר כך 80 יום נוספים עלה לשמיים. גם אז אין הכפרה שלמה, נתרצה הקדוש ברוך הוא ונתן להם את המשכן כמו שדיברנו, אבל זאת לא הייתה כפרה שלמה. שלא כך כתוב שם במשך הפרשה, וביום פוקדי ופקדתי עליהם חטאתם. ומפרש רש"י, אין פורענות בעל ישראל שאין בה קצת מפירעון עוון העגל. כלומר גם עד ימינו אנו, כל צרה ואסון כולל חלק מן החוב הגדול של אז. הקדוש ברוך הוא פרס את זה, את השלומים קטנים לטווח ארוך, עד כדי כך. גם אחר התפילה, גם אחר הסליחה, הרושם נשאר. מה זה חטא? אנחנו לא נעסוק היום בנושא הזה. הנושא הזה הוא אחד הקשים להבנה, ויש בו פירושים רבים של ראשונים ושל אחרונים. מהפירוש של רש"י שמשמע שזה היה אליל אלוהים ממש, עד פרשנים אחרים שמסבירים זאת שזה היה סמל, לא עבודה זרה ממש אלא סמל, ועד דרכו של הרמב"ן והנלווים עמו, זה גם לא סמל אלא דמות ייצוגית כמו משה, כלומר מנהיג. זה נושא ארוך, לא ניכנס בו עכשיו. מי שרוצה יראה דברים ארוכים בכל המפרשים. רבו הפירושים. אני רוצה לעסוק היום בנושא אחר לגמרי. איך קרה דבר כזה? עם ישראל עכשיו יצא ממצרים. לפני 40 יום בדיוק הגיעו לדרגה שאין ארוך לה. כל אחד נהיה נביא כמו משה, כל אחד ראה את האמונה ממש. במעמד הר סיני הגיעו לעוצם ההכרה ברמה המקסימלית ביותר שתיתכן אי פעם, פרחה נשמתם, קיצור. אמונה מוחלטת, כמו שכתב הרמב״ם, שזה יסוד אמונתנו, ולא ניסים ולא אותות. כמה עבר מאז? 40 יום. הכל נשכח. פחות מ-90 יום, פחות מ-3 חודשים. בכף א', בניסן, הם היו בקריאת ים סוף, שביעי של פסח.
והאמינו העם בהשם ומשה עבדו. ראתה שפחה על הים שלא ראה יחזקאל מבוז, זה שפחה. אז מה ראו בני ישראל? ומה ראו הגדולים שבהם? אין להכיר ואין להסיק. התורה מעידה וימינו. הכל נעלם. אתם שומעים? הרי צריך לזעזע כל אחד. כל אחד מאיתנו חושב, היום אני מאמין, היום זה ברור לי, זה כנראה יישארת לי, מה פתאום? פום, הכל יכול לפרוח. הכל. כמה זמן עבר? שנה שלמה ראו, דם, צפרדע, קינים, ערוב, מכת בחורות. חודש אחר חודש, כל חודש, מכה חדשה. איפה הכל הלך? פתאום כלום. מה שנקרא, מי יקרא רמה לבי רמיקטה. התרסקות מוחלטת. איך זה קורה דבר כזה? אני חושב שהדבר הזה הוא יותר חשוב מעצם החטא. בהבנה. כי אם אנחנו נחקור איך זה קרה, למה זה קרה, נוכל למנוע את הישנות הדברים. אחר כל דבר קשה, ממנים ועדת חקירה. חוקר יחיד. לבדוק מה קרה. כדי להפיק לקחים, להשיג מסקנות, לנקוט אמצעי זהירות, זה לא יחזור על עצמו. נמקד את השאלה. באיזה עמוד אירע השבר שמוטט את הבניין של האמונה? הרי לא חושב שמה הפירוש. פירוש כזה, פירוש כזה, כל אחד יסתכל. עובדה שהיה משהו רע, עובדה. ולא קצת רע, רע מאוד. אם נגזר על עם שלם כליון, סימן שזה היה דבר כבד. לפחות ברמה היחסית של הנדבא מהם בשעה זו. מה זה? איזה עמוד נשבר? הבניין קרס. בואו נסתכל קצת קדימה. בקושי עברה שנה, בקושי וקרה הדבר שנית. בי"ז בתמוז נשתברו הלוחות. י"ז בתמוז בשנה הראשונה נעשה העגל, נשתברו הלוחות. והנה, בתשעה באב, שנה אחרי זה, בקושי עברה שנה, קרה חטא המרגלים. בתשעה באב, שנה אחרי זה, קרה אותו דבר. חטא המרגלים. ושוב הקדוש ברוך הוא רצה לחלות את עם ישראל, מה שכתוב מפורש בפרשה. ורק לאחר שמשה התפלל, רוקחה הגזרה, אבל הפעם לא כמו בעגל. הדור הזה חייב למות. חטא העגל הפירעון נדחה להרבה הרבה הרבה דורות קדימה. ביום פוקדי ופקדתי. המרגלים זה כבר לא היה ככה. במדבר הזה איתמו פקריכם. למה מילת הזאת רטאי? איך זה קרה? אנחנו צריכים לבדוק את סיבות הדבר. מה שנקרא השורש. איך קורה דבר כזה? אז בואו נראה מה כתוב בפרשה מפורש. וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר, ויהי כאל העם על אהרון, אמרו אליו, קום עשה לנו אלוהים שילכו לפנינו. כי זה משה איש שלנו מצרים, לא ידענו מה היה לו. ברוש לא ידענו. יעבור, לא יעבור. מה הם רוצים?
קום, ציווי, עשה לנו אלוהים אשר הלכו לפנינו. כאן שורש החטא. כאן שורש החטא. אהרון, האדם מספר שתיים, אהרון קדוש השם, שמשה ראה בו את האישיות המתאימה לגאול את עם ישראל, שלח נביא תשלח. מגיע אליו העם, וכרגע לא משנה אם זה היה ערב רב, כמו שאומרים חז"ל, באים. אם מגיע ערב רב ואחרים שותקים, בוא נגיד ערב רב, מה הם היו צריכים לעשות? משה, איננו, רבי אהרון, רבנו אהרון, מה עושים עכשיו? מה יהיה? אתה יודע שלך איזה נתונים, אינפורמציה, אולי מאיזה סיבה מסוימת זה נדחה, יותר מאוחר, אולי 41 יום, אולי 50 יום, יש לך איזה נתון? ומה יהיה אם הוא לא יבוא בסוף בכלל? באים שואלים. באים שואלים דבר השם. באים שואלים את אהרון. לא. הם יודעים מה צריך לעשות, אתם שומעים? האספסוף יודע מה צריך לעשות. הם באים לרב, נותנים לו פקודות, אתה תפסוק ככה, אתה תעשה ככה. כאן שורש הרע. כאן שורש הרע. קום, עשה לנו אלוהים. וכמו שכתוב ברש"י, כשאהרון מסתכל, הוא כבר רואה מה קרה למי שסירף פקודה. היה חור שסירף פקודה, נהגו אותו במקום. אתם שומעים? חור, אמרו לו לפני כן, תעשה לנו את הפסל הזה, את העגל הזה, והוא סירף, הרגו אותו. אהרון יודע מה יהיה אם הוא סירף, הנה. כאן הכל קבור, אתם שומעים? הכל מתחיל אם בן אדם מקבל דעת תורה או לא מקבל דעת תורה. אם בן אדם בא לשאול את הרב מה לעשות, או שהוא אומר לרב מה צריך לעשות. אתה תגיד ככה, אתה תעשה ככה, אתה תתנהל ככה, אם לא אני אפטר אותך, אם לא אני ארוג אותך, אם לא אני אראה לך. זה מה שכתוב כזה פרשה. זה הדבר הכי חשוב לדעתי. סיבת המחלה יותר חשובה מהבנת המחלה. כי הסיבה תגרום שבכלל לא תהיה מחלה פעם הבאה. איך להימנע מלהיכנס לזה? דברים מפורשים. ולא זו בלבד. קום עשה לנו עכשיו. עכשיו. הוא מנסה, פרקו נזמכם, למה הוא אמר פרקו נזכיר מזהב, להרוויח זמן, באוזני נשכם, בניכם. הוא לא אמר פרקו את הנזמים שלכם, הוא ידע שאנשים לא יסכימו, באמת אנשים לא יסכימו, והתפרקו העם, נזמי הזהב אשר באוזניהם, הוא מנסה לדחות את זה למחר, להרוויח זמן. אבל מתוך זה אנחנו רואים, שאפילו את חופש השיקול לא השאירו לו, אפילו את זכות הסירוב לא נתנו לו. כמו שלכו. לא אמרו, טוב, מתי לא מסכים, נמצא לנו איזה רב אחר, נמצא איזה רפורמי, ניקח איזה מישהו מערב רב, נעשה אותו כבר רב הראשי. לא, אתה תעשה. אם אתה לא תעשה, נרוג אותך. הנה, אתה רואה אותו? דברים מפורשים. הם יודעים איך הדת צריכה להתנהל, איזה פסקי הלכות צריכים לעשות, הכל הם יודעים. ולא זו בלבד, אלא חוץ פייסגי. יש להם אגרוף, והם יודעים לקבוע את העובדות בשטח. בואו נראה מה היה בחטא המרגלים. תראו שזה בדיוק אותו סצנריו. בספר דברים מסופר שמשה פונה לעם בתחילת ספר דברים ומשחזר את האירועים אחרי 40 שנה. ראה נתתי לפניכם את הארץ, בואו ורשו את הארץ. מה פירוש? תראו ברש"י.
הארץ מונחת זמינה לפניכם על מגש של כסף. תקחו אותה, כנסו, אין צורך במלחמה. תראו ברש"י. אם לא המרגלים, לא יצר בכלל מלחמה. והוא ממשיך על זה עוד פעם. ואומר עליכם, באתם אל הר האמורי אשר השם אלוקינו נותן לנו. ראה נתן השם אלוקיך לבן עד הארץ, עלי רש. כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך לך, לא עלה להילחם. עלי רש, קח את זה, זה מונח, נו. כל אחד כבר הכין דגל לבן בבית. אל תירא ואל תחת. ותקרבו אליי כולכם, ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר, את הדרך אשר נעלה בה, את הערים אשר נבוא אליהם. מקודם ראינו שנתנו פקודות לאהרון. יכול מישהו לחשוב? נו, משה לא יעזו להגיד לפקודות. משה הרי של אלוקים. משה מפחדים ממנו. משה עשה סרט המכות. בידי כל ישראל, משה בשמיים. משה כבר ראו, שבר את הלוחות. כל היד החזקה אומרה שבר את הלוחות. יהיה קצת טק דרך, מה פתאום? מה פתאום? אותו דבר. ותקרבו אליי כולכם, תראו ברש"י, נערים, דוחפים זקנים, באו ככה, בריונים. אמרו, מה, אתה תגיד לנו כסלי ארץ ישראל? אנחנו קובעים. לא ותשאלו, כבר אמרו חכמים, מה ההבדל בהגדה בין הבן החכם לבן הרשע? ובן רשע כתוב, רשע, מה הוא אומר? מה העדות בחוקים משפטים? מה זה סימבולי, זה רטורי. אומר, תקרבו נעלי כולכם ותאמרו, נשלחה אנשים לפנינו, לא ותשאלו, לא ותציעו, לא ותבקשו. שלטון הרחוב, שלטון האספסוף. מרד לאור היום. מה שהיה בעגל חזר אחרי שנה עוד פעם, אבל יותר קשה. הפעם כבר לא הייתה להם איזה סיבה לכאורה, כי זה משה האיש, לא ידענו מה היה לו, וכמו שאמרו חזל, ראו בשמיים את המיטה של משה רבינו, והוא כאילו מת למעלה, בלבל להם סרטן את הכל. אף אחד לא בלבל אותם, אף אחד לא הפריע להם, כלום. לא למדו שום לקח. שנה! שום לקח. זה בא למשה יחודו בעצמו, ומשה אמר להם בשם השם. ראי נתן השם אלוקי חלפת הארץ, עלי רש כאשר דיבר השם אלוקי אבותיך, אל תירא ואל תחת. האם צ'ק אחד של משה רבינו כבר חזר ללא כיסוי? האם דבר אחד שאמר להם לא היה אמת? הלא כל מה שאמר עד עכשיו היה אמת מוחלטת, דן, צפרדי, הקינים, הכל. מן מן השמיים, ענני כבוד, הכל. הוא אומר להם, אלוקים אמר שאתם יכולים להיכנס על האוטוסטרדה, תרימו את המחסום, תתחילו לנסוע. הם לא אמרו לו, ניסינו, בדקנו, כלום. מה זה אומר? מרד. אתה לא תגיד לנו מה לעשות. אנחנו בדמוקרטיה, ואתה חושב שהרבנים תגיד, אתם תגידו לנו את החיים? תכתיבו לנו בחיים? אנחנו נחליט מה. העם יחליט, לא אתה. במרד, זה אותו דבר מה שבחרת העגל. חושבים לפעמים, שאנשים יש להם טענות, הרב ההוא, האדמו"ר הזה, האיש הזה, אבל אם היה באמת הרמב״ם בימינו, הרמב״ם סבל צרות יותר מהרבנים של היום. מה חושבים? מה אתם חושבים? שורש פורה, ראש ולענה תמיד יש. דתן ואבירם תמיד נמצא. כתוב, בני קורח לא מתו, אמרו על דרך המשל, המסכסכים והערבים והאינטריגנטים לא מתו בכל דור ודור בכל מקום. והנה, זאת הדוגמה. חשבנו מקודם שרק לאהרון הוא באדם שקט כזה טוב,
מצאו מישהו. משה פחדו בנו. משה אדם חזק. פחדו. לא פתאום. נו, את ההמשך כולנו הרי יודעים. כפו על משה רבנו לשלוח מרגלים, הוא נלט לשלוח למרות שהוא ידע שזה לא יצא מזה משהו טוב. והמשך ידוע, המרגלים באו, הציסו, הוציאו דיבת הארץ, האנשים סרבו ללכת, באותו לילה מר ונמהר תשעה באב, ובחו ורצו לחזור למצרים, כל ההיסטוריה ידועה. והתשובה, הקדוש ברוך הוא שוב גזר עליהם כליה, ועשה אותך לגוי, את משה רבינו, רק אתה תישאר, ומשה לא הסכים, מכין מספרך, תפילה, סליחה, אבל חלקית, במדבר הזה איתם בקרחם. מה אנחנו רואים? אותו שורש. אותו שורש. לכן זה לא משנה אם זה עבודה זרה, או זאת פחדנות. או למחרה בבוקר, אומץ. מה היה בבוקר? הבוקר כתוב, ישנו לילה אחד, בחו כל הלילה. הבוקר אמרו, באמת, קבל, טעינו, בואו נלך להילחם. אנחנו חייבים להילחם על הארץ הזאת. הייתה לנו איזו חולשה של רגע, איזו רגע של פחדנות. לא יודע מה, צריך לצאת לכם. מה שאומר לא אלה, כי הוא אמר לא ללחם עכשיו. והיא לא תצלח. מה, אתה תבוסתן. אתה תגיד לנו ללחם? אתה נגד הציונות, אתה נגד המדינה, אתה נגד הצבא, אתה פחדן, מי אתה בכלל? אנחנו קובעים, אנחנו הולכים ללחם. מה שכתוב, זה מה שהיה. הלכו ללחם וזינבו בהם הגויים, ויקטו מדי חורמה. אותה מרדנות. אתה תגיד יום, אנחנו נגיד לילה. אתה תגיד לילה, נגיד יום. אנחנו נראה לך שלא אתה תכתיב את החיים. אנחנו נקבע. זה אותו דבר, שימו לב. זה בכלל לא משנה מה. כאן ירצו לעשות עגל, כאן ירצו לא ללחם. לא עברו 24 שעות, כן ללחם. זה סמל אחד. לא מוכנים לקבל דעת תורה. לא מוכנים לקבל הלכה. מדברים כתובים בעליל, שחור ולבן. מה היסוד של התורה? אתם יודעים מה? היסוד של היהדות, היסוד של התורה, שבאדם צריך לדעת לשאול על כל צעד וצעד מה לעשות. היסוד של האמונה שהנשמה ירדה לעולם לעשות רצון השם. כמו שאומר דוד המלך בתהילים, לעשות רצונך אלוהי קפצתי ותורתך בתוך מאי. אני רוצה לעשות רצונך, אבל את זה אני יכול לעשות רק לפי התורה, לא לפי המעוויים שלי והגמחות שלי, אומר דוד המלך. לכן אומר פרקי אבות, ישוע אמפרחיה אומר, עשה לך רב. ואומר הגרא, שמה המקור לזה? וידבר משה ואהרון, ובחילתא כתוב ככה, משה היה חולה כבוד לאהרון, ואומר למדני. ואהרון היה חולה כבוד למשה, ואומר לו למדני. והדיבור יוצא מביניהם, כאילו שניהם מלמדים את כולם. כל אחד ביטל דעתו וכפף קומתו לפני חברו, למדני, תלך הרב. גם הרב הכי גדול צריך רב. משה ביטל דעתו לאהרון, אהרון למשה. פירוש, גם אם אתה חושב שאתה גאון ולא יודע ולא צריך רב ומכיר הכל, צריך רב, תעשה לך רב. את זה אומר רבי שוב רכה לכולם. האסון הוא שהעם יודע יותר טוב ממשה, העם יודע יותר טוב מאהרון. כל אחד חושב שהוא יודע את הכל. זה לא כמה בודדים, תמיד יש כמה חצופים שמובילים את המאבק, ואחרים מוחאים כפיים, והשלישים מחייכים מתחת השפם. זה הפירוש. אם היו רק באים כמה אספסופים לעשות את העגל, וכל העם יוצא 60 ריבור, מגרשים אותם, לא היה קורה את העגל. אם היו באים אותם 10 מרגלים,
ומוציאים דיבה, וכולם אומרים להם, מה קרה לכם, אתם משוגעים, איך אתם, או, אותה קבוצה שביקשה, לפני כן, שלח מרגלים, מה אתם לא מעניינים, שרבינו, נו, הנה הוא אמר שאפשר להיכנס לארץ ישראל, בלי מלחמה, בלי כלום, הכל מזומן, בשביל מה מרגלים, לא חבל על כל יום, מרגלים, שלח ביום, יחזרו, יגידו, בשביל מה צריך את זה, בואו, אכלתם היום מן מהשמיים? ראיתם שאלוקים נותן לכם מן, הנה כל בוקר, מה אתם מדברים? אז נותן לכם אמונה שאלוקים יכול לתת לכם את הארץ? אף אחד לא קם למחות. אף אחד. וכאן אם מסתכלים בעין פקוחה, רואים ממש מחזה אבסורדי. מה הכוונתי? תראו, אם האדם רוצה לבנות בניין, הוא הולך למנדס. אף אחד לא אומר למנדס, מה אתה תגיד לי מה לעשות? איזה בניין, איזה ברזל, איזה בית... איך לרפא מחלה? כל אחד יודע שיכולים לרופא. איך לתקן מכונית? נו, כל אחד מתקן את המכונית שלו? יש גראז'. יש מוסך. יש מומחה. איך שותלים עצים? כל אחד שותל עצים? לא, יש אגרונום. שואלים אותו, איזה אדמה, איזה עץ, איזה זבל, קר, חם. מה אני רוצה לומר? כל אדם יודע שיש מומחים. כל אדם מתמחה בתחום מסוים, ושואלים אותו שם, בתחום שלו. כגודל חשיבות הנושא, גודל המומחה שהולכים אליו. אם יש לאדם בעיה קטנה, הוא הולך מומחה קטן. בעיה גדולה, מומחה גדול. ואם בעיה מאוד גדולה, אנשים ירוצו לפרופסור הכי גדול מכל העולם, ויכמנצו לו את כל הכסף. כי הוא יודע, זה לא דבר פשוט. והנה, בתחום אחד כולם יודעים. לא צריך מומחים, לא צריך כלום. מה רצון השם? מה רצון השם מן האדם עלי אדמות? כל אחד המומחה. כל בור, כל אנלפבית, כל מי שלא שנה ולא פירש, יודע. אני לא שמעתי מאות פעמים, מאות פעמים מאנשים. תראה, מוד הרב, אל תראה אותי ככה. למרות שאני לא מקיים מצוות, כל מה שכתוב בשולחן ערוך, לפי דעתך אני יודע, אני לא דתי, אבל אני משוכנע שאלוקים אוהב אותי. אלוקים מרוצה במעשים שלי, אני בסדר גמור. ואני שואל אותו, תגיד לי איך אתה יודע, אתה נביא? איך אתה יודע מה אלוקים רוצה ממך? אני לא הצלחתי לדעת עד היום. אתה יודע, בטח אתה נביא, לא? אמר לי, אני משוכנע, אני מרגיש, זה בלב. אין לי ספק, אין לי ספק, זה בסדר. תגיד. הרב שך, זיכרונו לברכה, היה אומר שהעבירה הכי חמורה זה להיות טיפש. העבירה הכי חמורה בתורה זה להיות טיפש. נו, תגידו לי, זה לא טיפשות? מה אתה יודע? אתה למדת מה אלוקים אמר, מה לא אמר, מה רוצה, מה הוא לא רוצה. אלא אם אתה אתאיסט, אין לי טענות אליך. אתה לא. אתה מאמין, אתה מסורתי, אתה יודע מה אלוקים רוצה, אתה יודע מה... אני מוציא אפילו שמץ, אפילו אב אמינה של איזו גישה לוגית לכל העניין. בספר החינוך, במצווה תו צדיק א', הוא כותב ככה, שלא לסור מדבריהם, משורשי המצווה, לפי שדעות בני אדם חלוקים זה מזה, לא ישתוו לעולם הרבה דעות בדברים, וידע אדון הכל ברוך הוא, שאילו תהיה כוונת כתובי התורה מסורה ביד כל אחד ואחד בני אדם, איש כפי שכלו, יפרש כל אחד מן דברי התורה כפי סבירתו, ירבה מחלוקת בישראל, משמרות המצוות ותעשה תורה, כמה תורות.
כעניין שכתבתי מצווה, תחיר אבין לתות, פרשת משפטים. על כן, אלוקינו שהוא אדון כל החוכמות, השלים תורתנו תורת אמת, עם המצווה הזאת, שציוונו להתנהג בה על פי הפירוש האמיתי, המקובל לחכמנו הקדמונים עליהם השלום. ובכל דור ודור, גם כן שנשמע אל החכמים הנמצאים שקיבלו דבריהם, ושתו מים מספריהם, ויגעו כמה יגיעות בימים ובלילות, להבין עומק מיליהם פליות דעותיהם. ועם ההסכמה הזאת, נכוון אל דרך האמת בידיעת התורה. אתם שומעים מה אומר ספר החינוך? דאורייתא, מצוות עשה דאורייתא. כי לא יתוש השם את עמו. אם כל אחד יפרש את התורה איך שהוא רוצה, לפי הבנתו, כמו שכל מיני אנשים חושבים, אז יהיו 1,000 תורות, 1,000,000 תורות, וכלום לא יהיה. אז בעבר היה פורום, קראו לו סנהדרין. אבל לא ידעה חוכמתו התברך שגם היום הזה יעבור. ותכלה סנהדרין מן העולם, ומה יהיה הלאה? אמר הקדוש ברוך הוא, בכל דור ודור ובכל שעה ושעה עליך להקשיב ולשמוע אל גדולי הדור של אותו יום, של אותה שנה, של אותה תקופה, של אותה מדינה. החינוך אומר, זה דאורייתא. מי הם אותם אנשים? הם צריכים תעודה? לא. אמרו חז"ל, אפילו ממזר תלמיד חכם, קודם לכהן גדול מארץ, לא תעודת יוחסין, לא שום דבר. אלא מה? עמלו ויגעו ימים ולילות, מסרו נפשם להבין ולדלות מן הדורות הקודמים ומן הספרים. הם גדולי הדור. הם גדולי הדור. הוא ממשיך. וזולת זה, אם נתפתה אחר מחשבותינו ועניות דעתנו, לא נצלח לכל. כל אחד יגיד לו, השכל שלו, תעשה ככה, אבל תשמע לכולו ככה, ויש פירוש כזה, ואפשר ככה. אבל דרך האמת והשבח הגדול בזאת המצווה, אמרו זיכרונם לברכה, בספרי לא תסור ממנו ימינו שמאל, אפילו יאמרו לך על ימין שהוא שמאל, לא תסור מצוותם. זאת אומרת שאפילו יהיו הם טועים בדבר, אחד מן הדברים, אין ראוי לנו לחלוק עליהם, אבל נעשה כטעותם. טוב סבול טעות אחת, ויהיו הכל מסורים תחת דעתם, הטוב תמיד. בדיוק כמו שאומרים בצבא, קודם תקיים את הפקודה, אחרי זה תגיש תלונה. עדיף שפעם אחת תעשה דבר שגוי, מה שכל הצבא היא אנרכיה. וכל אחד יחליט בכל רגע, ובכל שעה מה טוב ומה לא טוב, ומה המפקד טעה ומה הוא לא טעה. ולא שיעשה כל אחד ואחד כפי דעתו, שבזה יהיה חורבן הדת, וחילוק לב העם, והפסד האומה לגמרי. האומה תתפורר. בפני עניינים אלה, נמסרה כוונת התורה אל חכמי ישראל. ונצטוו גם כן שהוא לעולם, הקת מועטת מן החכמים כפופה לקת המרובים, מן השורש הזה. כמו שכתבתי, שם מצוות להטות הכי רבים. כן, בכל מקום, המיעוט מקבל לדעת הרוב. כולל פשוט הוא זה. אני יודע, הטענה היא כזאת. אחרי רבים להטות, זה יסוד היסודות של הדמוקרטיה. הרוב, אנחנו. בוא תראה מי הרוב, מי כאן קובע. כמה אתם? מה, חלק קטן מקבור לנו מה זה העם? כל אחד, הדת נתונה לכל אחד, הפירוש לכל אחד, יש לנו ארון הספרים, קוראים לזה הכל. איפה הטעות כאן? כאן הכלל הזה הוא לא תקף. לא לפי ההיגיון, ולא לפי הדת. לפי הדת, אותו פסוק שכתוב בפרשת משפטים אחר רבים להטות, פירושו, שיושבים בסנהדרין, בגוף החוקי,
שלשם נכנסו אנשים רק שידעו כל התורה כולה. עברו מבחנים קשים מאוד. קשים מאוד. כל התורה כולה וכל החוכמות. חוץ מזה, צדיקים וקדושים ויראים ובעלי מידות טובות. אז כשנמצאים באותו פורום, פלוס מינוס אנשים בעלי דרגה שווה, והרוב אומר כך, והמיעוט כך, אמרה התורה אחר רבים להטות. אבל ברור רבותיי, שהכרעת רבים שאינם יודעים לא דין ולא דת, לא הלכה ולא תורה, היא לא שווה כנגד מעטים שכן יודעים. וגם ההיגיון אומר כך. אבל אני אקח לדוגמה. תתעורר עכשיו בעיה. בתחום הרפואה, בואו ניקח למשל, אני יכול לקחת בכל תחום שהוא. אם לטפל בחולה כך או אחרת, לעשות ניתוח או לא לעשות, להשתמש בתרופה הזאת או לחדול. דעות חלוקות. נו, מה אפשר לעשות? יש בבית החולים חדר אוכל גדול, יספו את כולם, את הסניטרים, את הטכנאים, את האחות, את הרופאים, את הפרופסורים, יעשו הצבעה, או הצבעה גלויה, או ישימו קלפי, וכל אחד יגיד, ישתמש בתרופה או לא, בסוף תהיה ועדת שופטים, ותספור את הקלפי, ויגידו, הרוב 700 החליטו, כן ישתמש בתרופה, 300 לא, הרוב החליט, פרוטוקול. זה מתאים לבית משוגעים. בית משוגעים יכולות להתקבל החלטות אצל החולים, אבל לא אצל הרפאים. מרמה קצת. מה זה? מישהו בעלי זה בדעתו? מתכנסים להם השלושה, ארבעה, חמישה הפרופסורים הגדולים, אם זאת בעיה ספציפית של בית החולים, ואם זאת בעיה של המדינה, השלושה, ארבעה, חמישה הגדולים במדינה, לאיזה חדר סגור, דנים, ובסוף מקבלים החלטה, אפילו לא מפרסמים את הנימוקים. כי את הנימוקים יכולים להבין רק אנשים ברמה גבוהה, שיכולים להבין שם על מה הם מסתמכים, זה תעדת כאלה, וזה אסמכתאות כאלה, וזהו. זה לא ועדת וינוגרד. זה לא מעניין מפרסם דברים. זה לא פופוליזם. זה כל אחד מבין בכל תחום שאני אתן לכם את זה. אז איך יכולים אנשים לעלות בדעתם, שבדבר תורה והלכה ומשפט, הכנסת החליט, הממשלה החליטה, האקדמיה העברית, האקדמיה הצרפתית, גם נפוליאון עשה פעם סנדרין, אתם יודעים? נפוליאון החליט שהוא עושה סנדרין, הוא הקים סנדרין וקיבלה כל מיני החלטות, פרוטוקולים, שמותר ליהודית חתן עם גויה, כל מיני דברים. לא צריך לעשות ברית מילה, יש פרוטוקולים. הנשמע כזאת בעולם? אלא מה? כמו שכאן, אתם רואים. יכולים לבוא להגיד להראות, תשמע, אנחנו יודעים מה צריכים לעשות אם משה לא מגיע. מה, אנחנו נשאל אותך בכלל, באמת, נו. ולהגיד משה גם כי אתה היית בשמיים, 100%, כל הכבוד. אבל בעניין של פוליטיקה, של לוגיסטיקה, של מלחמות, אנחנו קצת מתמצאים יותר מה שאתה. אנחנו היינו בוגרי קורס פיקוד ומטה במצרים. ואנחנו יודעים, צריכים לשלח מרגלים, מה אתה אומר לנו, לילה כבוש, מחלמה, נו. משה חכם שבחכמים, איש האלוקים, יכל להיות הפרעה של מצרים, מה לו, מה לו, מה לו? זה אבסורד, אתם מבינים? כמה אפסים יכולים לבוא ולהפוך את המהפכה? ולהחריב את כל עם ישראל! וככה זה היה תמיד. מקוצר הזמן, אני לא אתן לכם את ההיסטוריה, לכולה. שמע חכם, אני אמר לכם, זה ככה זה היה תמיד. זה אותם שואלים קרטנים, מחבלים בקרמים. בכל דור ודור, רבותיי, יש פירמידה. מי אנשים שיודעים ספר, בלבטים, קובעים עיתים לתורה, יש רבנים, רבי כפרים, רבני ערים, יש פירמידה. מי עומד בראש הפירמידה תמיד? בודדים, שניים, שלושה, ארבעה אנשים, גדולי הדור,
שהם יודעים את התורה כולה, שהם קנו את ממחת מידות שהתורה נקנית בהם. אפילו הם יהיו גאוני הגאונים, יודעים את כל התורה בעל פה, אין להם את המידות הטובות, הם לא נכנסים לקודקוד. לא, לא, לא. בכל דור ודור, ובכל מדינה ומדינה, וכל ההיסטוריה שלנו, אלה היו אנשים. מהתנאים הקדושים, מהמוראים, מהראשונים, מרשי, מרבינו תם, מרמב״ם, מריף, מרשב"א. בואו, יש לנו גלריה גדולה, מי זה היו אנשים? כל מקום שניים, שלושה. הם קבעו. הם לא אספו את כל החכמים, עשו ועד, ועד רבני המושבים, ועד רבני הערים, ועד רבני הזה. כולם ידעו, זה הדבר השם. אתם אנשים שיש להם את ה-48 מידות שהתורה נקנית בהם. שהתורה ספוגה בעצמות שלהם. ספוגה בעצמות שלהם, ככה היה תמיד. וכותב החזון איש באיגרת, נפש האומה יודעת מי גדוליה. שואל לי, מי גדולי הדור? נפש האומה יודעת מי גדוליה. בכל מקום ידעו על מי להניח את כתר המלוכה. כל מקום. וכדי לא לחזור אחורה למאות ואלפי שנים, אני יכול לתת לכם רק את הדוגמאות מהזמן האחרון, וככה יהיה גם אחורה, ואנחנו נחזור ונגלגל את הדברים. אף פעם לא יתקיימו בחירות מי יהיו גדולי התורה. לא פריימר ולא בחירות, להבדיל כמו בדתות אחרות, שהם עושים בחירות. להבדיל כמו מסגרות פוליטיות, בכלל בכלל לא. מה, אז איך זה נקבע? אוהו, התורה בעצמה הכריזה מי גדולי התורה. אבל שהתורה הכריזה. כתוב בגמרא מועד קטן, העוסק בתורה מבפנים, תורתו מכרזת עליו ובחוץ. גדולי התור בכל דור ניסו להסוות את עצמם, להסתיר את עצמם, לברוח מן הכבוד, הכבוד רדף אחריהם. כל העוסק בתורה מבפנים, בחדרי חדרים, בסודי סודות. מסופר שבעל שם טוב, שנים רבות חיפש, נדוע מפורסם, בגלל איזה חטא נגזר עליו להתפרסם. עמל והסתיר את עצמו, וחשב וחיפש, בגלל איזה חטא נגזר עליו שבסוף נחשף. בואו נלך לא רחוק. שם שגור על שפתנו, חפץ חיים, חפץ חיים. לפני הרבה זמן, לפני השואה. חפץ חיים היה מקובל כפוסק אחרון. כל דבריו היו מקובלים בכל האומה כמו אורים ותומים. על חסידים, ליטאים, ספרדים. חפץ חיים. אתם יודעים מה? עד היום, אף אחד לא יודע מי הסמיך את החפץ חיים לרבנות בכלל. הוא בכלל לא הוסמך מעולם לרבנות. הוא היה מקולטניק. הייתה לו מקולת קטנה. עוד שפרנסה. למיתו של דבר, הוא אף פעם לא היה רב בפועל, ולא נבחר להיות רב על ידי אף אחד. אז מי הכיר בו? האומה! נפש האומה! האומה על כל שכבותיה הכירה. עובדה! מתי שהייתה הכנסייה הגדולה הראשונה, שהתכנסו כל גדולי התורה שהקימו את אגודת ישראל, וחשבו מי יפתח את זה? מי יהיה הראשון? ונתנו עיניהם בחפץ חיים. כל גדולי הדור, גאוני הגאונים, חפץ חיים לא רצה. אני? יש הרב הזה, והגאון הזה, והאדמור הזה. טוב, אחרי שהכבידו עליו את הלחץ, אז הוא אמר, טוב, והוא פתח ככה. אמר, האמת שאני כאן, אני חושב, נדמה לי הכי מבוגר בין כולם, וחוץ מזה אני גם כהן. אז יש מצווה לתת לי ראשון, וקידשתו. ושזה אני הפותח. וזה החפץ חיים, כל מילה הייתה תמימה, לא פוליטיקה.
רב חיים מויזר גורג'ינסקי, אולי הרב הראשי של וילנה, לוילנה לא היה רב ראשי, הוא היה מוץ, מוץ, מה שקוראים היום רב שכונה. נו, כל העולם כולו ידע, רב חיים מויזר זה גדול הדור, נו. אז זה גדול. מארצות הברית, מאירופה, החפץ חיים התבטא פעם, שקול, רב חיים מויזר, כנגד כל כלל ישראל. מי הכתיר אותו? מי מינה אותו? כולם ידעו. כאן בארץ ישראל, לא לפני הרבה זמן, עוד יש אנשים שהכירו אותו, היה גם אדם אחד, שאפילו תואר רב לא היה לו. לא היה לו תואר רב. הוא לא כיהן ברבנות, אפילו לא רב של מושב. בספרייה שלו היו פחות ספרים מה שכאן בארון. אפילו ש"ס שלם לא היה לו, אתם מבינים מה זה? הוא היה שואל מאח שלו, גמרות. כל החיים הוא ישב ולמד תורה בהסתר, אף אחד לא ידע על קיומו. לא בחוץ לארץ, נשאר באיזה בית מדרש בודד. הספרים שלו כבר נלמדו בכל אירופה, ואף אחד לא יודע מי זה, הוא לא כתב את השם של הספרים. אבל האומה חשפה אותו, האומה. האומה כפתה עליו להיות המנהיג. בעל כורחו, למורד רוחו. מתוך הבית הקטן שבפרדס נידח בבני ברק, שהייתה אז מושבה קטנה, זרח האור של מלך ההלכה הבלתי מוכר, הבלתי מוכתר, חזוניש, חזוניש. מה הוא היה? באדם שכל כולו תורה, שכל כולו יראת שמיים, שכל כולו תיקון המידות, מנעוריו היה חולה, כל גופו היה מדוכא וחלש. זה מה שחשפו אותו, זה היה בשבילו העונש הכי קשה, כמו שאמרתי לכם על שם טוב אותו הדבר עליו. לא היה לו שום אינטרס, לא כקדתי, לא עדתי, לא כספי, כלום לא היה לו. הוא עלה לארץ ישראל אינקוגניטו, הוא סירב לנצל לקבל סרטיפיקט מאגודת ישראל, מכל גוף פוליטי שהוא, שלא תהיה לו מחויבות לאף אחד. אף פעם לא נהנה מבן אדם בפרוטה אחת, לא מכולל, לא מישיבה, לא מכלום. בהתחלה הייתה איזה חנות קטנה שאשתו החזיקה, ואחרי זה הוא בחר ספרים וככה הוא התפרנס. וכשואלה לארץ ישראל, שאל אותו מן דאוב, מה תתפרנס שם? אמר, האמת אני לא יודע, מה אני כבר צריך במשך היום? פרוסת לחם אחד ואיזה לבן, חלב חמות. אני חושב שאת זה אני אצליח למצוא בכל מקרה. איך זה נשאר? אחד מגאוני הדור, בעל שריד האש, רבי חיל ויינברג, כותב שלדעתו, דעתו, מזמן הגרה לא קמה אישיות תורנית כמו חזון איש. אף אחד לא הכריז עליו. אף אחד. אני זכיתי ללמוד אצל רב אחד ממש גדול בתורה. הוא היה מבאי ביתו של הרב הראשי שהיה גאון וצדיק, הרב הרצוג זכרונו לברכה. הוא אמר לי שפעם, אמר לו הרב הרצוג, תראה, אותי בחרו, אני רב ראשי, יש לי לשכה, יש לי מזכיר, יש לי מכונית עם נהג, הכל. אני, יש לי תפקיד רשמי גדול, אבל את האמת, מי מנהיג את עם ישראל? מאיזה בית קטן בפרדס נידח בבני ברק, אם שם יושב איזה יהודי מסכן וכל איזה שהוא מנהיג את עם ישראל, לא אני. ולא חס ושלום בהתמרמרות, תראו, תודה, תודה. להפריימריסט, להבחירות, לא היה לו לבי, לא חוגים מקורבים, לא מפלגה בכנסת, כלום. בואו אני אראה לכם מה כותב הרב דסלר במכתב מליהו בחלק א'. ודאי, קראתם קצת מכתב מליהו. דסלר היה גאון גדול, תדעו לכם.
גדול, גאון בתורה, גאון במחשבה, ציות מדהימה. והנה כאן באמצע השואה הוא קיבל מכתב. הרב דסלר, מאיזה אדם שכתב לו שהסיבה שהורגים את כל היהודים באירופה זה כי הרבנים לא אמרו לעלות לארץ ישראל, ואם היו אומרים לעלות לארץ ישראל אז לא הייתה שואה, לא היו נהרגים, והם אשמים בהכל. דעה שהייתה רווחת מאוד אז, ולצערי גם היום הרבה אנשים חוזרים על הטיפשות הזאת. ואני לא אפרט כרגע למה זה טיפשות, פשוט עובדתית, זה לא נכון. כי גם ארץ ישראל נטלה בנס גדול שרומא לא נכנס, וגם זה לא נכון, כי הרבנים כן אמרו לעלות. בואו, לא נצוק עכשיו בנושא הזה. מה כותב הרב דסלר? ותראו את זה אחר כך בפנים, חלק א', עמוד 75. מתוך דברי כבודו אני רואה שסובר, כי כל גדולי ישראל אשר מעשיהם היו לשם שמיים, גאוני השכל, אדירי הצדקות גם יחד, אשר בלא ספק, וכל משפטיהם ופסקי דיניהם היה השם ניצב בדת אל, כמו בדור אבי החפץ חיים, הגאון רב חיים מויזר זכרונו לברכה, הגאון רב חיים בריסקר זכרונו לברכה, הגאון רב אורבר זכרונו לברכה, ועוד ועוד. אשר קוטנם גדולה מהשגתנו. ומה בדור שלפניהם? כי גאון ישראל קדושו, רבינו ישראל מסלן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שמות מעוצם צדקונו וטהרת מידותיו. בגיל 12, רבי ישראל ידע בעל פה את כל הש"ס והרמב״ם. בגיל 12 רבי ישראל ידע ש"ס ורמב״ם, תבינו. אני לא מדובר כאן. ושאר גיוני וצדיקי דורו שנלוו אליו, כולם יטעו טעות גמורה חס ושלום. לא תהה כזאת בישראל, אסור לשמוע דברים כאלה, וכל שכן לאומרם, אם לא ש...